ממשיכים את המאבק בנגיף הקורונה. אלו הן ההנחיות העדכניות בשגרת החיים החדשה. אסור לצאת מהבית ויש להימנע מביקורים. היציאה מותרת אך ורק אל מקומות העבודה שאושרו, וכן לצורך הצטיידות וקניות, לקבלת שירות רפואי, להענקת סיוע לאדם אחר, ולצרכים חיוניים נוספים כפי שהוגדרו בתקנות. פעילות ספורטיבית מותרת עם אנשים החיים באותו משק בית או עם שותף קבוע עד למרחק של 500 מטרים מהבית. אסור להגיע אל חופי הים, אל הפארקים, אל גני השעשועים ואל מתקני הספורט שישארו סגורים. התקהלויות אסורות. בתי התפילה בכל המגזרים יישארו סגורים. תפילות מותרות בשטח פתוח בלבד, במרחק עד 500 מטרים מהבית או ממקום העבודה, ובהשתתפות 19 אנשים לכל היותר, במרחק 2 מטרים זה מזה. כל יציאה אחרת מהבית מוגבלת לזמן קצר ולמרחק של עד 100 מטרים בלבד ממקום המגורים. נסיעה ברכב תוגבל לנוסע אחד בנוסף לנהג, ובלבד שישב במושב האחורי. ההגבלה הזו לא חלה על נוסעים בני אותו בית. חנויות המזון, בתי המרקחת, ההיגיינה והאופטיקה נשארות פתוחות ומוגבלות ל4 קונים לקופה. חנויות נוספות ובהן ציוד בריאות וספורט, חשמל ומחשוב, תחזוקה וציוד לבית, ספרים וציוד משרדי וכן תחומי מסחר ושירותים נוספים ייפתחו גם הן תחת המגבלות. רשימה מלאה תוכלו למצוא בפורטל החירום הלאומי. ענפי המסחר האחרים, הקניונים והשווקים, מקומות הבילוי והמסעדות יישארו סגורים. המכירה תתאפשר רק באמצעות משלוחים שיונחו בכניסה לבית. הלימודים עדיין לא מתחדשים ולא התקיימו חוגים ופעילויות חברתיות. ניתן לאחד ילדים מ3 משפחות בהרכב קבוע שישעו יחדיו עם מטפל קבוע. מסגרות החינוך המיוחד יפעלו בקבוצות של עד 3 ילדים קבועים באותה קבוצה. זכרו, לא יוצאים מהבית אם לא חייבים. בכל יציאה חופשים מסכת פה ואף שמגנה עלינו ועל הסובבים אותנו. שומרים על מרחק של 2 מטרים לפחות מאחרים, נמנעים מהתקהלויות, מקפידים לשטוף ידיים כמה פעמים ביום ולא נוגעים בפנים. לפרטים נוספים ולהנחיות המפורטות, כנסו לפורטל החירום הלאומי בכתובת info.orf.org.il או התקשרו למוקד המידע של פיקוד העורף בטלפון 104. נלחמים בנגיף הקורונה, יחד ננצח.